תובלי, מה טוב לאכול? יו, מה זה? זה שבר שיא. זה שבר שיא. מה אתה מחייך? תגיד מה טוב לאכול. וואלה, בכלל משחק. הוא לא מצלם. בום. בום. מה, עשית וידאו? לא, זה לא וידאו, זה סתם. אני רק בודק את האיכות של המצלמה. כן. כן, באמת. תראה, הם לא הגזימו עם השם. אם תצאי תגידי. עכשיו תאכל עוד. אני גונב קוסקוס. טוב, קורה. תובל, מה טוב לאכול? קוסקוס או פופקורן? אני? אבל מה טוב לאכול? יו, איזה מגניב. תובל, קוסקוס או פופקורן? עשו לו פופקורן! דיטוס. שיטוס? כן.